קיימתי עכשיו סיור באוגדת יוש והערכת מצב עם הרמטכ"ל והמפקדים בשטח. צה"ל פועל במציאות רב-זירתית שטובעת מכוחות הביטחון מאמץ יומיומי לא פשוט. צה"ל תקף הלילה מטרה משמעותית של החמאס בעזה בעקבות הירי הרקטי על ישראל. אנחנו הודענו מיד כשהוקמה הממשלה על כל ירי תהיה תגובה קשה, נגמר העידן שבו יורים עלינו ואנחנו לא מגיבים. כך החזרנו את ההרתעה מול עזה. במקביל, צה"ל, שב"כ ומג"ב פעלו הלילה גם ביהודה ושומרון כדי למנוע פיגועי טרור. זו מערכה נרחבת, נחושה, עם הרבה מאוד הישגים. מתחילת השנה סוכלו 445 פיגועים משמעותיים, מתוכם מעל 300 פיגועי ירי. מול התארגנויות הטרור אנחנו צריכים צבא חזק, ממושמע, עם שרשרת פיקוד ברורה, שפועל אך ורק על פי חוק. זה סוד כוחנו, זה מה שיצר את עוצמתו של צה"ל. הממשלה נותנת גיבוי מלא ללוחמים שלנו. אנחנו לא נאפשר חקירות של גורמים זרים, אנחנו לא נקבל הכפשות של חיילי צה"ל ולוחמי שב"כ ומג"ב שמסכנים את חייהם יום-יום כדי לשמור על מדינת ישראל ואזרחי ישראל. ידע כל לוחם, אם הוא שומר על החוק ועל הפקודות, תמיד יהיה לו גב רחב מאיתנו. אתם שומרים עלינו, אבל גם אנחנו שומרים עליכם.